בלומפילד זה לא הבית של האדומים, כי גם אם זה כואב, לכם אין אוהדים. שער 5 נראה כמו מחנה פליטים, תרדו כבר מהארץ, אתם לא יהודים. שרים על השואה, אתם לא מתביישים, חכו לנקמה שתבוא מאלוקים. הפועל קראו לי נאצי, אבל אני גאה במגן דוד שיש לי על החזה. שרים על הרימון בליגת המילואים, ספרו גם שקיבלתם מכות של החיים. שרים לי על המוות, אחר כך הם רק בוכים, בכל מגרש בארץ מכות הם רק הולכים. שער 5 דרש, בתחת הוא קיבל, שונא לעד הפועל, אוהב את ישראל. השיר הזה הוא קונטרה לשיר הגרמנית, נבוא היום הפועל, תחזרו ללאומית. את הפזמון עכשיו אנחנו לא שרים, שמים לכם זין על כל האדומים, צהוב עולה